באין ספור פשעים אשמה ממשלת החורבן, מה שהופך אותה לבלתי לגיטימית בעליל ובלתי ראויה לאמון. הקרבת החטופים והסתה נגד משפחותיהם, כיבוש המשטרה בידי תומכים ואף מורשעים בטרור יהודי והסתה גזענית, רדיפה פשיסטית נגד מרצים, סטודנטים, מורים ואומנים, איומים על אנשי תקשורת ושומרי סף, שחיתות עמוקה, רדיפה של אזרחים ערבים, כיבוש אכזרי ופוגרומים נגד פלסטינים בשטחים הכבושים, וזה רק קצה הקרחון. נגד הפשעים הללו זעקנו במחאה, אבל יש מי שאינם מסוגלים לצעוק עוד כי קולם נדם, הושתק בפצצות, הרהבה, הצמאה והשמדה. יש סבירות גבוהה במיוחד שרעב המוני, פמן, בצפון רצועת עזה הוא אימננטי. האזהרה החריפה הזו פורסמה השבוע עת עלתה רמת הסיכון בצפון רצועת עזה במדד ה-IPC, המדד הבינלאומי לביטחון תזונתי. מאחורי הנתונים היבשים עומדים אנשים בשר ודם, פלסטינים חפים מפשע שלכודים תחת מצור צבאי טוטלי למעלה מחודש. המטרה ברורה: הכרעת העם הפלסטיני, גירושו מצפון רצועת עזה והשתלטות עבריינית על אדמתו. לזה קוראים פשע מלחמה של טיהור אתני ויצירה בכוח של תנאי קיום בלתי אנושיים. זו תוכנית ההכרעה הג'נוסיידית. בוועדת האתיקה, שהחליטו להוציא אותי לחופשה של חצי שנה, נאמר כך, ואני מצטט: מעשיו מפרים את חובת הנאמנות שחלה עליו בתור חבר כנסת ופוגעים באמון הציבור. סוף ציטוט. אם זה לא היה עצוב, זו הייתה בדיחה באמת טובה. חובת הנאמנות שלי היא למדינה ולעם הישראלי, לא לממשלה ולא לחלקים באופוזיציה שמיישרים איתה קו ומפחדים לקרוא עליה תגר שמא יואשמו בשמאלנות. חובת הנאמנות שלי איננה מתבטאת בהרכנת ראש בפני הרוב או בפני השלטון כפי שחלקים עושים פה, אלא במאבקי לחברה צודקת, וזה מחייב דבקות באמת גם כשהיא קשה. איך נתקן אם לא נדבוק באמת ונכיר את התחלואים? לא אוותר על זה, ואיש לא יפחיד אותי. חובת הנאמנות למדינה ולעם, אם כבר, ופגיעה באמון הציבור, כל אלה נעשים בידי ממשלה שמפקירה חטופים למעלה מ-400 ימים. אני הפרעתי לו. אזרחים, עקורים, חיילים שנשלחים כבשר תותחים להציל את הממשלה. אנחנו נגד החיילים או מי ששולח אותם למות סתם? תודה. להפוך לנכים, להפוך לחולים למען הישרדות. מי שמפר את חובת הנאמנות ופוגע באמון הציבור הוא מי שמפעיל סוכנים בצבא כדי לגנוב מסמכים ולזייף אותם, הוא מי שפועל משיקולים פוליטיים ואישיים, הוא מי שפורץ לבסיס צבאי כדי לתקוף חיילים. תודה רבה. מי שהופך את ישראל לדיקטטורה פשיסטית ורצחנית הוא זה שמפר את חובת הנאמנות. אני אמשיך במאבק עם חבריי כדי להפוך את החברה הזאת לחברה ראויה, לחברה שלא רוצחת, לחברה שלא מדכאת.